שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו ממש נכנסים לעומק של ההקדמה לספר יסוד שמירת הלשון של החפץ חיים. ספר באמת משפיע. נכון, וההקדמה הזאת היא מנסה להסביר לנו למה הנושא הזה, שמירה על הדיבור, הוא כל כך קריטי. כן, הוא פותח עם הפסוק המפורסם ממשלי, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אז זאת השאלה הגדולה, איך שמירה על הפה והלשון שומרת דווקא על הנפש מצרה? מה הקשר הישיר הזה? בדיוק, זה מה שהוא בא לפרק בהקדמה. למה זה כל כך מרכזי מכל הדברים האחרים? אז בוא נתחיל מהבסיס שהוא מניח שם. הרעיון הזה של מבנה רוחני שמקביל לגוף הפיזי, רמ"ח איברים, שיסח הגידים. כן, זה דימוי חזק מאוד. הוא אומר שכל מצוות עשה שהאדם מקיים, היא בעצם מחיה, בונה את האיבר הרוחני שמקביל אליה. מחיה ממש. כן, וההימנעות מעבירת לא תעשה, היא שומרת על הגיד הרוחני. זה כמו לתחזק את המערכת הזאת. ואז כל מצווה גם מביאה איזה אור? נכון, אור ראה, ככה הוא קורא לזה, לאותו חלק ספציפי בנפש. זה בעצם מה שבונה את האדם הרוחני שלו לעולם הבא. זאת אומרת שכל פעולה או הימנעות היא קריטית לשלמות שלנו. בדיוק, השלמות. כמו שאדם רוצה גוף שלם, ככה הנפש שואפת לשלמות רוחנית. ואם מזניחים מצווה אחת, בלי תשובה כמובן, אז נוצר פגם. ממש פגם. מום רוחני באותו איבר נפשי. זה מעדד את המאבות לא יוכל לתקון, שחז"ל מדברים עליו. משהו שקשה מאוד לתקן אחר כך. אוקיי, זה מבהיר את כובד המשקל של כל מצווה, אבל שוב, למה דווקא הלשון? למה לשון הרע ורכילות מקבלים פוקוס כזה מיוחד? כאן זה נהיה ממש מעניין. הנקודה המרכזית שלו היא שדיבור אסור, וחשוב להדגיש לא רק הדיבור עצמו, אלא גם השמיעה והקבלה. גם להקשיב לזה. נכון. כל זה פוגע ישירות במה שהוא רואה כחושים הכי מהותיים שלנו מבחינה רוחנית. כוח הדיבור וכוח השמיעה. אלה לא סתם חושים, זה יותר עמוק. הרבה יותר. הוא קורא לזה ממש צורת האדם ושלמותו. זה כאילו נוגע בעצם המהות של מי אנחנו ברמה הרוחנית. וואו, אז פגיעה בדיבור היא פגיעה בגרעין הפנימי. כן, ולכן זה חמור במיוחד. זה לא רק פגם נסתר. זה פגם שבעולם הרוחני, אומר החפץ חיים, הוא גם מאוד גלוי. גלוי? איך? זה יוצר בושה עצומה. כי הסיבה לפגם זה שאדם היה בעל לשון הרע, היא ידועה לכולם שם. לכן הוא מכנה את הנזק הזה צרת הנפש, צרה עמוקה. זה בהחלט שם את הדברים בפרופורציה אחרת. אבל זה גם נשמע כל כך קשה ליישום. איך אפשר לעמוד בזה? הוא מדבר על הקשיים. בטח. הוא מאוד ריאלי. הוא מזהה 3 מכשולים עיקריים. הראשון, פשוט חוסר ידיעה, מה מותר, מה אסור, הגבולות לא תמיד ברורים. נכון, זה מסובך לפעמים. השני, זה כמובן היצר הרע. הדחף הזה לדבר, לרחל, הוא חזק מאוד אצל הרבה אנשים. והשלישי? השלישי זה חוסר הכרה במה שהוא קורא תחבולות. כלומר, אסטרטגיות, כלים מעשיים להתמודדות עם היצר הזה. איך נלחמים בו בפועל? והספרים שלו בעצם באים לתת מענה לשלושת אלה. בידיעה. החלק הזה, שמירת הלשון, נוגע יותר במוטיבציה, השכר והעונש, מה שנקרא שער הזכירה, ובאסטרטגיות שער התבונה. צריך גם לדעת וגם שיהיו כוח וכלים. ועדיין זה יכול להרגיש קצת מייאש לפעמים, כאילו המאבק הזה לא נגמר. יש משהו שנותן קצת תקווה בהקדמה? כן, בהחלט. הוא משתמש בכמה דימויים מאוד יפים וחזקים בדיוק לנקודה הזאת. למשל, הוא מדמה את זה לאדם שמטייל על שפת הים, הוא מוצא פתאום המון אבנים יקרות בשורות על החול. אוקיי. ויש לו רק זמן קצר לאסוף אותן לפני שהגלים ישטפו הכל. אז מה הוא עושה? הוא אוסף כמה שיותר מהר. כל אבן שהוא תופס היא רווח עצום. אז גם בשמירת הלשון, כל רגע חשוב. בדיוק. כל רגע של שליטה בפה, של הימנעות מדיבור אסור, הוא כמו אבן יקרה. הוא זוכה לשכר עצום, לאור הגנוז הזה שהוא מדבר עליו. זה לא הכל או כלום. זה מעודד. ויש עוד דימוי שהוא מביא? כן, הוא מביא סיפור על ילדה שהולכת לשוק עם סל ירקות, ואיזה ילד שובב מתנפל עליה וחוטף לה חלק מהירקות. נו.
אז היא לא מתייאשת וזורקת את כל הסל. היא מנסה מהר לחטוף בחזרה מה שהיא יכולה מהידיים שלו. המסר הוא אותו מסר. גם אם היצר הרע הצליח לגנוב לנו חלק מהיום או מהתפילה בדיבורים אסורים, אז לא לוותר על השאר. בדיוק. להילחם, לחטוף בחזרה את מה שאפשר להציל. והעיקרון הוא, הבא לטהר מסיעין אותו. אם יש רצון אמיתי, יש סייעתא דשמיא, עזרה מלמעלה. אז המסר הוא לא להתייאש, גם אם לא מצליחים להיות מושלמים. חד משמעית. הוא מדגיש שוב ושוב, אל תמנע מהמאמץ רק בגלל שאתה חושב שלא תגיע לשלמות. כל אשר תמצא ידיך לעשות בכוחך עשה. תעשה מה שאתה יכול. כמו משה רבנו והדוגמה עם ערי המקלט. בדיוק. הוא הפריש אותן בעבר הירדן למרות שידע שהוא לא ייכנס לארץ. הוא עשה את מה שהיה מוטל עליו באותו רגע. כל מאמץ נחשב. טוב, אז זה נותן כוח. אבל יש נקודה אחת לסיום מהקדמה, שהיא קצת חשובה להבהרה. כל הדיון הזה על הזהירות בדיבור, למי הוא בעצם מכוון? נכון מאוד, זו הבחנה קריטית שהוא עושה לקראת הסוף. הוא מדגיש שכל האיסורים האלה, של לשון הרע ורכילות, הם בעיקר כלפי עמיתך. כלומר, יהודי אחר ששומר תורה ומצוות באופן כללי. אבל יש יוצא מן הכלל. כן, ויש פה יוצא מן הכלל משמעותי, לגבי אנשים שהם מוגדרים כאפיקורסים. מי שכופר בעיקרי האמונה או מלעיג בפומבי על דברי חז"ל, אז שם הדין שונה. שונה איך? לא רק שמותר לדבר עליהם, אלא לפעמים יש אפילו מצווה לגנות אותם ולפרסם את הדעות הכסובות שלהם. מצווה, למה? כדי להזהיר את הציבור, כדי שאחרים לא ילמדו מהמעשים הרעים שלהם או מהדעות שלהם. זו הבחנה מאוד חדה. זה באמת חד, וחשוב לשים לב אליו. בהחלט, זה מראה שהעיקרון של שמירת הלשון, עם כל חשיבותו, הוא לא מוחלט תמיד. יש מצבים שבהם ערכים אחרים, כמו ההגנה על התורה או על הציבור, גוברים עליו. נקודה למחשבה על הגבולות ועל היישום של העקרונות האלה. נקודה מעניינת מאוד לסיום. תודה רבה על העיון המעמיק הזה. תודה לך.